במציאות עסקית שבה קיצור הזמן והמרחק הם פרמטרים להצלחה. בעולם תחרותי המחפש תנאים לגיוס עובדים מהשורה הראשונה, המיקום הוא המפתח. במיקום האסטרטגי הטוב ביותר בארץ, בנקודה המחברת את מרכזי העסקים האורבניים המובילים במדינה. תל אביב, רמת גן והרצליה פיתוח. על פארק הירקון, בצמוד לרמת החייל, יש עיר עסקים מפתיעה, המייצרת אין סוף הזדמנויות. ובשורה הראשונה, על גדות נהר הירקון, רייסדור טאוורס. חזון חדשני, חד פעמי, מעורר התפעמות. מסביבת עסקים אורבנית אולטימטיבית, הממוקמת על הכניסה המרכזית לרחוב הלחי המתחדש. המתחם בעל נגישות חסרת תקדים, במרחק הליכה מרכבת ישראל והרכבת הקלה. למגיעים ברכב מכביש 4, גשר מחבר את דרך אם המושבות ישירות אל חניית המתחם. בחניון מגוון אפשרויות לטעינה. אופציה להתרעננות אחרי נסיעה באופניים או קורקינט. ההגעה ליום העבודה עוברת דרך הלובעים המפוארים והמרווחים ביותר בישראל. המשרדים מעוצבים בסטנדרט עילי, תוך ניצול שטחים מקסימליים. לפרויקט קומות ענק אקסטרה לארג' עם מגוון אפשרויות לחלוקה גמישה. בכל קומה, ארבע מרפסות המשקיפות אל נוף פסטורלי. הפסיליטיז כוללים אולם קולנוע משוכלל לאירועי חברה ומצגות. מיקום המשרדים על גדות פארק הירקון, בלב המרחב העסקי האורבני, הופכים אותם לסנטרל פארק של ישראל. הסביבה העסקית מעוררת השראה ומזמנת פריצת גבולות מחשבתית. בקומת המסחר, מסעדות, בתי קפה וחנויות נוחות, המשתלבים בזרימה טבעית עם החוץ. רמת החייל מתחדשת, ושכונות המגורים החדשות הנבנות סביב, המונות 3,000 יחידות דיור, מייצרות ביחד עם הפרויקט מתחם עירוב שימושים בעל פוטנציאל עסקי נרחב. לאורך כל שעות היום, מרכזי הלייפסטייל, הבילוי והפנאי באזור מציעים שירותים 360 מעלות לדיירי המתחם. בשעות הערב הופך האזור כולו לאזור בילוי שוקק חיים הגולש ישירות לפארק. מגדלי רייסדור נבנים על ידי רייסדור יזמות, בעלת מוניטין מוצק ומוכח באיזום פרויקטים מצליחים בארץ ובחול. הצטרפו עכשיו להצלחה, כוכבית 3888. מגדלי רייסדור, חוויית משרדים מפעימה במיקום הטוב ביותר בישראל.